היום הוא ראשון אי אלול, השמיני לתשיעי 24 למניינם כותרות החדשות. שלושה נרצחים בפיגוע ירי במעבר אלנבי. ראש ארגון יהודי יעתור לבית משפט נגד העיריית תל אביב. האלוף הדתי שהתריע מהקונספציה הושעה מדיוני הקבינט. דיווח אמריקאי, המסע ומתן תקוע, חמאס העלה דרישות חדשות. פיגוע ירי הבוקר במסוף המטענים במעבר אלנבי בגבול ישראל ירדן. מחבל שהגיע למקום ופתח בירי לעבר הנוכחים במסוף. כתוצאה שלושה בני אדם נפצעו באורח קשה מאוד ומותם נקבע בזירה. מחבל חוסל על ידי מאבטחי המסוף. ממד"א נמסר כי צוותים ממרחב ירושלים הוזעקו למעבר והעניקו טיפול ראשוני לנפגעים. כמו כן הוזעק מסוק רפואי לאחר פעולות החייאה. חופשים ופרמדיקים של מד"א בשיתוף כוח רפואה של צה"ל קבעו את מותם של שלושה גברים כבני 50 עם פצעי ירי בגופה. מהמשטרה ומצה"ל נמסר כי מדובר בפיגוע וכי נסיבותיו בבדיקה. בתחקור ראשוני עולה כי המחבל ירד ממשאית שנכנסה לארץ מירדן ופתח באש באמצעות אקדח שהחזיק ברשותו. מאבטחי רשות שדות התעופה מוצבים במעבר הם שנטרלו אותו, לא לפני שהמחבל הספיק לירות בשלושה בני אדם מטווח אפס. ארגון ראש יהודי שוקל להגיש עתירה נגד עיריית תל אביב לבית המשפט המחוזי אם לא תשונה החלטה אוסרת לקיים תפילה המונית בשטח ציבורי פתוח. כך דווח בערוץ 7, יושב ראש הארגון ישראל זעירה מסר כי הציבור החילוני הגדל שמתקרב למסורת היהודית מרגיש צורך להתפלל ביום הכיפורים לא רק בתל אביב. בשנים האחרונות התברר שעם ישראל מחובר למורשת שלו ולזהות שלו, אוהב את הקדוש ברוך הוא ורוצה להתפלל ביום הקדוש בשנה, ואין להם פתרונות בבתי הכנסת. לדבריו, תפילה תחת כיפת השמיים אפשרות דווקא נחמדה של העובדה שאותו ציבור לא תמיד מתחבר לבית כנסת. כבר שנים ארוכות רבנים שונים מארגונים מארגנים תפילות המוניות במקומות פתוחים. הקורונה הראתה שאפשר לעשות את זה גם בשטח פתוח למניינים המוניים, כמו שהיה לנו לפני כשנתיים שהגיעו כ-2500 איש לכיכר דיזינגוף וכל כך נהנו. כזכור, עיריית תל אביב הוציאה לפני כחודש הנחיה שתאסור קיום תפילה עם מחיצה בכיכר דיזינגוף. ארגון ראש יהודי פנה לעירייה ולדברי זעירה ניסה להגיע לפשרה ולנהל שיח בעניין, אבל לא נענה זאת למרות שלתפילות מוסלמים העירייה אישרה תפילות המוניות בהפרדה מלאה. זעירה ציין כי אנו נבקש מבית המשפט המחוזי לבטל את החוק, ואם לא נקבל סעד, נלך לבית משפט העליון. בחדשות 12 נחשף אמש כי האלוף הדתי אליעזר טולדנו המכהן כראש אגף אסטרטגיה בצה"ל העביר לראש הממשלה בנימין נתניהו מסמך סודי העוסק באיום האיראני שחובר אך לפני מספר שבועות, זאת מבלי להתקן את הגורמים הפיקודיים שמעליו. האלוף טולדנו שימש בעבר כמזכירו הצבאי של ראש הממשלה וכאלוף פיקוד דרום. הוא אף היה היחיד במטכ"ל שהתריע מפני הקונספציה שחמאס מורתע. הטענות הרשמיות כנגד טולדנו הן שהוא היה חייב לקבל את אישורו של שר הביטחון יואב גלנט והרמטכ"ל הלוי. בטרם העביר את המסמך המסווג ישירות ללשכת ראש הממשלה. בצמרת צה"ל לא עברו על הדברים בשתיקה, והרמטכ"ל קיים שיחת נזיפה עם טולדנו תוך שהוא מחדד בפניו כי הוא חורג מסמכותו ומהנהלים המקובלים. גם שר הביטחון יואב גלנט קיים עם האלוף טולדנו שיחת נזיפה, כאשר בסיומה של השיחה הקשה החליט גלנט להדיר את האלוף טולדנו מדיוני הקבינט, כאשר בימים האחרונים האלוף שב להשתתף בהם. בלשכת ראש הממשלה ושר הביטחון סירבו להגיב לידיעה. בצה"ל מסרו בתגובה כי המסמך המדובר הופץ ללשכות האלופים, רמטכ"ל, שר הביטחון וראש הממשלה, שלא בהתאם לנהלים הסדורים, ובעקבות כך העיר הרמטכ"ל לאלוף. ארצות הברית הודיעה כי טרם הוגשה לישראל ולחמאס הצעה חדשה שנוסחה כדי להביא לסיום המלחמה ושחרור החטופים. על פי הדיווח בתקשורת האמריקנית, ישראל הודיעה כי את ההצעה יש להגיש קודם לחמאס מתוך הערכה כי הוא ידחה אותה. הגישה הישראלית היא כי אם חמאס יסכים לה, ישראל תנהל מסע ומתן על הנקודות שבמחלוקת. על פי הדיווח האמריקני, גורמים בממשל ביידן ציינו כי חמאס העביר מסר למתווכות עם דרישות חדשות, העיקרית שבהן רשימה רחבה יותר של אסירים פלסטינים שהוא תובע את שחרורם, והוא גם זה שיקבע מי יהיה ברשימה. נקודה זו והוויכוח על ציר פילדלפי הם שגורמות לטענת האמריקנים לתקיעה במסע ומתן. ראש ה-CIA קרא היום לישראל ולחמאס לבצע פשרות ולקחת החלטות קשות.
הוא עדכן כי ההצעה אכן תוגש ככל הנראה בימים הקרובים בכנס של עיתון בריטי בלונדון. הוא אומר כי 90% מהנוסח כבר אושר על ידי ישראל וחמאס. 10% האחרונים הם אחוזים אחרונים כי זה החלק הכי קשה. עיתון גרמני חשף מסמך של חמאס על פי הדיווח. המסמך נוסח באביב 2024 ונמצא בעזה על גבי מחשב אשר נתפס על ידי כוחות צהל. במסמך נכתב בין היתר כי יש להציג את ישראל כמי שמנסה להכשיל את המסע ומתן ולגרום להגברת המתח בין וושינגטון לירושלים. על פי תוכן המסמך, אין ולא היה בכוונת חמאס לחתור לסיום המלחמה. במסמך נכתב עוד כי יש להמשיך להפעיל לחץ פסיכולוגי על משפחות האסירים הישראלים, גם עכשיו וגם במהלך השלב הראשון, כדי שהלחץ הציבורי על ממשלת האויב יגבר. למרבה החרפה, העיתונאי ירון אברהם חשף כי מסמך זה נמצא כבר מספר חודשים בארכיונים של צה"ל, אך משום מה לא עבר לידי הרמטכ"ל או אף גורם מדיני אחר. מומחים רבים מציינים כי מדובר בפשע של על פשע, לאחר שמסמכים דומים רבים שהיו אמורים להתריע בפני מתקפת הטרור הרצחנית של חמאס לא הובאו לידיעת הדרג המדיני. נראה שאף אחד שם בצהל עדיין לא למד לקח. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה. נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראה אם ירצה השם באותו מקום ובאותה שעה מחר.